טוב, אז מה קורה כולם? היום יש לנו אורח מיוחד שכולנו אוהבים, אז אני רוצה להציג אותו לפה. אתם מוכנים? מוכנים כולם? מוכנים לגמרי. קבלו את סטפן! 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 Let me see you do it! מה קורה? מה העניינים? מה איתך? שלום, שלום. איך אתה, אחי? איך אתה? דבר אלינו. בסדר גמור, אתה רואה? האמת היא, אני חייב להגיד שהייתי בהופעה שלו לא מזמן, וזה נראה חול. גם אני. תודה רבה, תודה. מטורף. הכל נראה חול ברמה כאילו בינלאומית, באמת. נכון. טוב, סטפן, בגלל שאנחנו כאלה מארחים טובים ונחמדים, אתה מוזמן לבחור לך עוגיית מזל ולפתוח אותה. או, זאתי. זאת נראית לך טוב, אוקיי? כן, זאתי נראית טוב. אופה. לאכול, אמרת... קח ביסקטן, לטעימה. זה רק על השם, רק על השם. זה על ה... איזה מטה? קומסי קומסה, אוגיה. קומסי קומסה? בוא נראה. מה שווה 1,000 מילים וציור שווה 2,000. אכן. ציור במתנה לאחד הצופים של הקומה האחרונה. אופה! תודה לצייר. אתה גם צייר, אה? הייתי בטוח, אתה יודע, דווקא אתה. לא. קיבלת קנבס. אוקיי. קיבלת בלוק ציור. מה, ציור אחד מכם כאילו? טוב, סטפן, אתה מוזמן להתחיל לצייר. תביאו, כי יש כיסא? הייתי ממליצה לך לצייר אותי. טוב, אני בינתיים אספר לצופים שאת הציור המהמם שסטפן מכין, אחד מכם יכול לזכות בו. אתם פשוט צריכים להיכנס לאינסטגרם של טיניק ולכתוב לנו למה הכי מגיע לכם. איך הגענו לזה שהוא מצייר אותך? אני אמרתי שהוא יצייר אותי. הייתי בטוח שהוא מצייר את הסאברס. לא הבנתי. קודם כל, אל תגלה לנו מה אתה מצייר. תמונה משותפת. כן, משותפת, כן. תגידו לי איך זה. רגע, עומר, אתה אמרת שאתה יודע בית של ממוש. אבל בקטנה ובבעיה של עד סטפן זה בסה. למה? כי הוא יודע את הצרפתית באמת. למה? מה? יאללה. מאמא, ז'גרונדי. היי. ז'מא טו פטי. ג'ימא טו דונה. ז'אבונסה. לספורה לטופה. בסקט דה ז'ורה. קאג'ה די דונסה. פאפה יגה. קיפון סיקילה לשונטה, מובס נוטה לכולו את אומצ'ה, דיקה יבא לפרונדינר ארג'וצ'ה, וטרוויה. פורקות שיפשי זה תבין ידיוקה, גרון גרסון דת וידו דדי פיקטה, וטרפסיל דפר שזונו זמא. זכיתי ממו שלי, כל מה שעשית תמיד היה בשבילי. אמון, אתה צריך להתחיל קריירה שיהיה. מה זה היה? די, חבר'ה, די, נו. זה הכל מימא שלי, זה הכל מימאמו, חבר'ה. איך אומרים מקום האחרונה בצרפתית? לדרניאר אתאז'. לדרניאר אתאז'. הכל נשמע יפה בצרפתית. לא משנה מה תגיד. לא משנה. כשתסיים את היצירת אומנות, ועומר חזן הוא יצירת אומנות. ממש. מה תשאיר לנו? איזה שיר אתם רוצים לשמוע? אני ממש אוהבת את כפרה. היא הלכה לחדש. אז תשמעו את כפרה. יס. מישהו יכול רק להביא לי משהו לצבא? איזה קרח, משהו. קרית חימום. אומר, לא להיות מפונק. לא, אני לא מפונק, פשוט הצבא שלי קצת תפוס. ככה זה רק שיציירו אותך. טוב, סיימת? וואו, אוקיי, אז אנחנו מוכנים לחשיפה? אני יכול לראות? תקשיב, אומר, זה בול. עוד לא, עוד לא, עוד לא. אני חותם קודם? כן, כמובן, תחתום על זה, על היצירת אומנות הזאת. איזה כיף לצופים בבית שהולכים לזכות בדבר הזה, איזה כיף להם. וואו. אני יכול לראות? אני יכול לראות? לא! אוקיי. אוקיי, תסתכל. וואו! אני בשוק, אחי. וואו. שמע, זה בול. קומסי קומסה, אה? אפילו זה יותר יפה. וואו. שמע, ציור חד משמעית יותר יפה ממך. אני לא יודע איך להגיב לזה שזה יותר יפה ממני.